המספרה של מצפה רמון זה גם מספרה וגם אנחנו קוראים לזה לשכת רווחה. יושב שם בן אדם שלא רק שמספר, הוא גם אוהב להקשיב, אוהב לעזור. קיבלתי את המכתב שבקציצים, דבר ראשון הלכתי אליו, זאת אומרת, תשמע איזה חוצפנים, עומדים לקצץ לנו ואני לא מוכנה לשתוק, אני הולכת ברגל. היה שם סמי מהמספרה והיו עוד כמה חבר'ה שלנו שאנחנו נפגשים יום יום. צחקו עליי, אמרו לי, מה זה הולכת ברגל? כאילו אמרתי, הולכת ברגל לירושלים, אני הולכת ברגל ואני נפגשת עם ביבי. התחילו לצחוק. תגידי, את נורמלית? תלפי בדרך ומיד שהוא יקבל אותך. ובאותו רגע התחיל הקטע של נחישות, כאילו, של גם דאוין כזה. אני אראה לכם שאני אצליח להגיע לירושלים. כבר שכחתי למה אני הולכת, מה אני צריכה לעשות. קודם כל, להראות להם שאני אגיע לירושלים, וגם שאני אפגש עם ביבי. הולך להיות פה בלגן שביבי לא חלם. כאילו, אין לו עסק רק עם ויקי, ויקי רק התחילה. חבל על הזמן. מה עם העבודה, ויקי? בינתיים אני כאן. יהיה טוב. הציעו לי הרי עבודה. גם אם יפטרו אותי, הציעו לי מלא עבודה. יש לי, באמת. אתה לא תאמין איזה עבודה, שתביא משכורת. הפגנת הצעדה נגד הקיצוץ בקצבאות המשפחות החד-הוריות מתרחבת. הבוקר כבר עושים את דרכם ברגל לירושלים. בהפגנת צעדה הזו לפחות 16 מפגינים ומפגינות מכל רחבי ישראל. לא מפריעים לליכוד! אנחנו זועקים את זעקת כבר שבהתחלה, כשהגעתי לירושלים, הצטרפו לארגונים. הארגון הראשון זה שתיל. הם דאגו לי ליועץ תקשורת, יועץ לובי, יועץ כלכלי, הכל. למי שיש אשליה שהחוק יבוטל, אבל לא על הזמן שיתפתח. לא מבטלים חוקים במדינת ישראל. ביבי, בשביל לבטל את החוק צריך לשים את המפתחות ולעזוב את הלשכה. תאמינו לי, אני בוכה. כל לילה אני בוכה. המדינה פשוט צועדת. עוד קבוצות ועוד קבוצות, מובטלים, זה כבר לא חד-הוריות, קמים וצועדים. עכשיו יש איזה 5 או 6 קבוצות שונות שצועדות ברחבי המדינה. מה עשית? זה לא יאומן. שתדעו שאתם עושות מהפכה. כולכם, תדעו את זה. צעדו לבירה נשים חד-הוריות משדרות, ערד, חצור. בירושלים ומצפה רמון, צועדים עכשיו בירושלים עוד אמהות ואבות. בימים האחרונים יצאו עשרות נשים וגברים, עזבו את הבית ואת המשפחה והחלו לצעוד. אני יכולה להגיד לך שזה הסתדר לי כל כך טוב בהתחלה. מה זאת אומרת הסתדר לי טוב? ביקשתי פגישה עם ביבי, הולך לפי הראש שלי, אמר 11, אמרתי 11:30, אחר כך לא הלך לי, אמרתי 12, והכל לפי מה שאני רוצה, עם תקשורת, עם פה, עם שם. יותר מאוחר גם הלכנו, זה עבודה בעיניים, זה לא פייר. זה לא פייר. הוא הזמין אותי, הם לא הזמינו אותי. זה לא פייר. ואני הולכת חזרה לאוהל. תודה. אנחנו פה נותנות גיבוי לכל הנציגות שלנו שנמצאות בפנים אצלך. אל תנסה למרוח אותם ואל תנסה לזרות חול בעיניהם. הייתה התייחסות יפה מאוד, הייתה פגישה טובה מאוד. הוא העלה נקודות שיושב עליהם. ויקי, הראת לו משהו יכול לקחת כסף? יש לו כאן מיליארדים של שקלים. הוצאו כמה פתרונות קונקרטיים כגון הקפאת כל... למה הקפאת? צריך לבטל את כל הגזרות האלה. כל הכבוד. למה עד אז? עכשיו צריך לבטל אותם במיידי. אני לא הסמכתי אתכם ללכת להיכנס פנימה בשביל להביא גזרה. אני רוצה שיבטלו אותה. אני הלכתי 200 קילומטר, אף אחד לא הסמיך אותי. סליחה, אני נאבקתי ואנחנו תכננו את המאבקים שלנו. זה שאני מתעצה בעצמי מספר עם הלפה והצטרפתי לנו לירושלים, זה עדיין לא אומר. ביבי אמר שכל 150,000 המשפחות מוזמנות אחת לדבר. אחד לקבל עם הבעיות שלה. באמת, לא יקבל, תצעדו גם אתם, הוא יקבל אותך. אין לי לצעוד כפרה, אני פה בירושלים. תצעדי הלוך וחזור, הלוך וחזור. ויקי קנפו פשוט הוכיחה לי שמה שאמרתי היה נכון.
אני מתאר לעצמי שיש פה חברי כנסת שירדו להם דמעות כשהם שמעו פה את האנשים האלה מדברות. לא הייתי מסכים בשום פנים ואופן, ואני לא מאמין שאחד מהם יהיה מסכים לפגוע כל כך קשה באימהות האלה. זה לא בושה להגיד טעים. באמת, כולנו בשר ודם. תאמינו לי, וכולנו פה בוועדה יודעים בדיוק. יש עוד מקומות ששם אפשר לקצץ. המהלך הזה כמו שהוא קיים לא יכול להמשיך. וגם אני כאיש קואליציה, ולפעמים עושים טעויות, והצבענו בעד הקיצוץ הזה. אם חברי כנסת מודים שזאת הייתה טעות, והם ישבו על זה וזה, אז אנחנו הולכים לנצח. מה חשבתי שיקרה? אני רואה שכל החברי כנסת האלה יתלכדו ויעשו איזה מחאה, כאילו איזו הפגנה. זה מה שחשבתי שיקרה. שני משפטי פתיחה. המצב הכי בעייתי שלנו כרגע זה שאנחנו לא נאבקים מול אף אחד. זאת אומרת, גם אם אנחנו נאבקים, בעצם אין אף אחד בצד השני שמקשיב לנו. אי אפשר לבוא לביבי ולהגיד לו עוד עדיין תקפיא את הקצבאות או תחזיר לנו את הכסף, כי ביבי לא יעשה את זה. לא בחינם יצא ואני יצאתי, לא בחינם באנו ברגל. בתחת קראנו בכביש. במחשבות איך להוציא את העם מהדבר הזה, לא אותי ולא אותה ולא את אף אחד. את העם. המאהל מסריח מכישלון, נשארו 10 נשים. 10, תקשיבו למספר. התקשורת חרה. בשלושת הימים האחרונים מעל האימהות לא מעניין אף אחד, כי יש 13 לוויות. עם ישראל מת מפחד. מתי הפיגוע הבא? וכואב לי לומר, אני שוב מתנצל ויקי, כואב לי לומר, לא מעניין אותו מה. ויקי, אנחנו גאים בה. בשעה זו, ויקי כנפו מקפלת את המאהל וחוזרת למצפה רמון. ויקי כנפו, מנהיגת האימהות החד-הוריות, צפויה להודיע שהיא חוזרת הביתה למצפה רמון, אך היא מתכוונת להמשיך במאבק במקום אחר. וכולם קורא לוויקי עידן. ויקי, כולנו גאים בה. חלף לו הזמן ואת מנצחת. תשמע, אני באמת עכשיו בלי שחצנות וכלום, לא מעניין אותי מה אנשים קטנים אומרים. אני יודעת איך יצאתי משם. יצאתי גדולה מהמאבק הזה. עוד לא נגמר, כן? אבל השגתי המון הישגים.